תודה רבה רבה למי שסידר את הליינה. הזמן לא עשה לי כזה טובה. כן, אני גם בעד להגביר את המזגן. הולך להיות פה חם. טוב, ברוכות הבאות לרוסט של אישה. כן, בואי, עבד, בואי. תודה רבה. טוב, הכנתי את עצמי לזה שכולן פה הולכות לצחוק על הרגלי הסמים שלי, ואמרתי לעצמי, רג'ינה, היום את באה סחית. אבל אז הגעתי וראיתי את הקאסט המופלא הזה. ועל כן הכינותי מראש, מי שרוצה במפה שירותים פה מצטעים. טוב, אם כבר מדברים על שקיות, מתחת לעיניים, מחיאות כפיים לאישה! אישה. עוד לא החלטתי מה קרה לך יותר פעמים. שביטלו אותך, או שאריקה סגרה אותך להופעה ואז מסמסה. אישה היא הוכחה שכל מה שמלכת דרג צריכה זה מכוך ופדינג, כדי לא להצליח להביא קהל ללוונטין שבע. על כל חברה שאישה החליפה בשנה האחרונה היא הרגה אוגר. אני ספקתי ב-18? רגע, ומיכאלה, 19. אישה נהנית מלהאכיל סוטים בקאקי שלה. אין פאץ', רק רציתי שאתה יודע. זה נכון. אישה אומנם אלרגית לכלבים, אבל זה לא מונע ממנה לצדד באנדרדוג. פלסטינים, איתי בר. אני יודעת. תפרט את החלוקים לגילה. אגב, גילה, ברנדי ג'ין! וואו, מדברים על גיל, אוקיי. אני ממש ממש שמחה שאחרי עשור של דרג, החלטת סוף סוף להעלות את הרמה, והיום את ממש נושקת לקרסוליים של פטרישה לי. עוד עשור, ואת בלבל של ציון הפטריות. הפעות של ברנדי כל כך זולות, שהן מקבלות הצעות להלוואה מדיאליזה. הבגדים של ברנדי כל כך זולים שהם גורמים לבגדי מערכת של צמרת ואלישס פה בגילה להיראות כמו עוד קוטור. וואו. טוב, דור סגל על בוקרק. לא הצלחתי להגיד עליך כלום, חוץ מזה שאתה אח של צ'אנקי, שזה עונש בפני עצמו. אז אני אשאל אותך, איך זה להיות אח של החור של תל אביב? חסר כסף בבית? כי פשוט אפשר לשלם לנהגי מונית גם במזומן ולא רק במציצות. ספיקינג עלתה מפוקפק בפועלי בניין, נהגי מונית, קלמידיה ומה שביניהם, בואו נדבר על רג'ינה לישס. רג'ינה לישס היא הסיבה שבגללה המציאו את הקונספט של זכויות יוצרים. אם היו תובעים את רג'ינה לישס על כל ההעתקה שלה, היא הייתה פושטת את הרגל, אבל בינינו עדיף שהרגליים האלה יישארו נכנסות. רג'ינה לישס תמיד שופעת עצות באיפור, והיא אפילו עבדה בבובי בראון. אתן יודעות איך זה, הסנדלר הולך יחף, ולישס הולכת עם 5 o'clock שעדו. היא התחילה את הקריירה שלה בזה שהיא עשתה על עצמה פיפי על הפדינג, וגם על הטלפון של גלינה פורדברה, ויש רגעים שבהם עדיף לפרוש בשיא. אריקה, את אמנם לא פה, אבל איזה כיף שהתכנסנו כאן כולן לדבר על האישיות שלך. אבל למה שאני אתאמץ אם דיוויד כבר עשה את זה בשבילי? ואיך הוא אמר בסרטון? בריונית שמכורה לסמים קשים. הג'ון של אריקה כל כך קצר, שכשהרחתי ממנו שורה, כל מה שהספקתי זה לספור את ההישגים של דיאליזה בסצנת הדרג הישראלית. Speaking of דיאליזה. אישה חינכה את כולנו שמלכת דרג תמיד צריכה להיות בדלוזיה שהיא הדבר הכי נפלא בעולם. גם כשזה לא המצב, וקלירלי, זה לא המצב. דיאליזה שלנו הרחיבה מעט אופקים, והיא ככה לקחה את העיקרון הזה גם לתחומים נוספים. תהיי בדלוזיה שגם כשאת מריחה כמו רג'ינה ג'ונג' אחרי סופש באומן, יש לך ריח מהמם. Let me tell you, זה שהלוק שלך בצבע שחור לבן לא אומר שאת צריכה לריח כמו בואש. תהי בדלוזיה שמריחת אייליינר לא סימטרית ושפתון מסקרה עושים דרג קווין. הם לא. טוב, מיצינו את הנושא ובכללי חונכתי לא לצחוק על החלשים ממני, על שולי החברה, העלובים שבעלובים, ולכן לא אדבר על הגברים שדיאליזה שוכבת איתם.
דיאליזה היא... רגע? יש לי טלפון. אלונה, הומלסית? לא, לא, מאמי, הסתדרה, היא מצאה מקלחת. תודה. תודה רבה, מאמי. ספיקינג אוף מקלחת, קבלו את אי-סימון. אי-סימון היא הגדרה המילונית לעצלות. יש לה קטע מהמם כזה שהיא מגלחת את שיער החזה שלה ממש רק עד הקו שהבגד מגיע אליו. יש לה איזה עיוורון לגבי זה שכשאת זזה גם הבגד זז ואז רואים. מזל שהקהל הולך לשירותים בנאמברים שלה וזה לא גם לאייסי יש קטע כזה לפרוש פעם בכמה חודשים, וכל פעם שהיא פורשת היא משיקה את עצמו מחדש בליין עלוב יותר מהקודם. אז התחיל בהיסטריקה. זה עבר לקיקי, והיום היא מפעילה את המוזיקה במש סנטרנט. טוב, לפני שנקבל את המופיעה הבאה, עכשיו, זהו, לא איפולר, אני כאילו... התבשרתי רק ממש בימים האחרונים שאת חוזרת לקאסט, ולא הספקתי לכתוב, אבל אני יכולה ככה לאלתר. ולהגיד לך תודה, שנתת לי לראות שדרג לא צריך להיות כל כך שטחי, אפשר גם לעשות הופעת דרג וגם לגרום לי להרגיש כאילו אני בטקס יום הזיכרון. באמת. מי הייתה פה בהופעה שלה בתמונה בקווינדי לייט? מהמם, ה-60 שקלים הכי מבוזבזים ששילמתי. כמה זה 60? בבמפים? שלושה? ארבעה? אני לא משלמת על הופעות רק מהמם. חכי, שיקירו אותך, תראי איך זה. לואי פולאר היא ההוכחה שכל מה שאת צריכה בחיים זה כסף. כסף קונה לך הכל. הוא אמנם לא קונה לך קישורים חברתיים, הוא אמנם לא קונה לך קהל, אבל הוא קונה לך אילוז' שאת יותר טובה מכולן. טוב, ולפני שנקבל את המופיעה הבאה שלנו, איך אפשר שלא לדבר על צמרת? צמרת שלנו רק התחילה לעשות דרג, פרצה בסערה וכבר כבשה את ה... בעצם, לא, את ה... נכון, היה לך את ה... טוב, לא חשוב. קבלו את צמרת. שכחתי את אריאנה גריינדר. ספיקינג על צמרת הדרג. איך אפשר שלא לקבל את הכוכבת של האייפן? מצטיינת איפור הפנים לילדים בגילאים 2-5. אריאנה גריינדר.